רן! זה! אתה ראית מה אתה עשית לי? לא ראיתי. מאחר ואתה באת מאחור, ועיניים עדיין אין לי מאחור. אתה אח תאום של אביגיל? ככל הידוע לי, כשם שהיא אחותי, כך אני אחיה. כזאת מדליקה אחות של כזה חנון? רק דיברתי עליה. רק למעבר חצייה! אני נזהר, אני מלך הזהירות! יש לך מעבר חצייה בדיוק בעוד 2 מטר. ממש בנס ניצלת. שטויות, זה הוא פשוט נסע כמו משוגע. רועי! יאללה, מה יצא? תחגור חגורה. בסדר, רק תני גז שנגיע לבית חולים כמה שיותר מהר. תרגע, אני אסע במהירות המותרת. אמא, אבל גם אביגיל וגם רועי נפגעו ואני מודאג, נו. אז אני חושב שהמקרה המצער שקרה לי, לאביגיל ולרועי, ביגר אותי. אני הבנתי שטעיתי, אני מבין שהכביש זה לא משחק ילדים, וזה לא מקום שמשתוללים בו, ואני רוצה לשפר את הידיעות שלי. לא רק את הבגרות, המחויבות והאחריות. לקחת לי את המילים מהפה. שמור על הפה, כי אני לוקח לך יותר מדי מילים מהפה. יאללה, בוא.